שלום לכם, כאן אתם איתנו בתוכנית יצאת גדול או יצאת צדיק, מיד נחליט כותרת לתוכנית. אבל מה, מיד תראו נתונים חמורים, ישראל 2007, נתונים חמורים, הקטל בכבישים מחשיל, דברים איומים, מיד תראו, אני אחשוף בפניכם קטע בכתבה הבאה, תראו דברים שלא ראיתם, איך אומרים אצלנו סנשיין? כשהדברים מסריחים תחשוב טוב, כי כשהתגים מסריחים אל תחפש מתחת לנעליים. ישראל 2007, בישראל 2006-2007 נהרגו כ-4,500 איש, נפצעו קשה 4,000 איש. נתונים חמורים, ביניהם 70 אנשים נהרגו בכבישים על זה שרצו לתת לילד לעשות פיפי סנשיין. אבל מה, מיד אני אחשוף בפניכם קטע לא יאומן. איך אנשים בטבריה עושים את צרכיהם, וממש, איך אומרים, אני אראה לכם מאיפה הדג משתין תרתי משמע. זה מה שתיירים רוצים לעשות בים בטבריה, אבל מיד תראו, קטע גדול. איך אנשים עושים דברים בטבריה, לא יאמן, מקום הולדתי, מקום שהייתי גר בו לא יאומן. מיד תראו איך אני אחשוף בפניכם קטע לא יאומן. אבל מה, הישראלי הממוצע, ישראל, בוא נגיד ככה, ישראל 2006, איך אומרים, אדם לא חושב שהוא מתעסק עם ההגה, כי כשאדם חושב והוא בהגה יש תוצאות, אין תאונות. אבל כשבן אדם נוהג ועושה שטויות, מיד תראו בקטע הבא שאני אראה לכם, קטע גדול. איך בן אדם לא מאבד שליטה, נרדם על ההגה ותוצאות חמורות. אנשים נהרגים, הרבה דם, מכוניות לרוסקות. איך אומרים אצלנו בטבריה סנשיין? תחשוב טוב לפני שאתה מתעסק עם ההגה, כי כשהדג מסריח, הגפילטע גם. מיד נשוב אחרי הפרסומות.